דקות ראשונות של המשחק, חברים, 0-0 כמובן בין הפועל תל אביב והכל אדום. הנה ההרכבים, פועל תל אביב, 4-3-3, אריק ינקו השוער, עידן כהן, ברונו סוארס, ישראל ראש וטל בנה, שם השחקני ההגנה, שוב אוסטין, רז נחמיאס ופדרו גלוון, ובהתקפה גנדה שחר הירשו מוטי פרשצקי. הפועל קטמון, ברק לוי הוא השוער, חפצדי, אור פסו, אורי פסו, יוגב לרמן וירו, טסל לרם שחקני ההגנה, ברונו סזר, בובי בטחמו והבקם מוריאלים שחקני הירשו, רנקבי, קיבביו להפועל תל אביב ולקבוצת הנוער מותר לעלות למגרש להתאמן על המגרש.
הקבוצה של הבוגרים פעם בשבוע. פעם אחת הם העלו אותם פעמיים בשבוע, אתם לא יודעים איזה שריפה הייתה במועדון, עומר בוקסבום נאלץ להתנצל על זה. פעם אחת שחקן נוער של הפועל תל אביב מגיע קצת באיחור למעשה, המעשה לא מוכן לקבל אותו, ואומרים לי בהפועל תל אביב, נוצר מצב שבין הבוגרים לנוער יש סוג של נתק, כל דבר מערבים את המנכ״ל רובי רגב, רגב לסגור שריפות. ולכן
ספק רז, אכזבה גדולה מיאנקו, במחזורים האחרונים ראינו שהוא לא מי יודע מה, היה באחד המשחקים הוא יצא ויצא לכדור ותפס אוויר, וראינו שיאנקו כמו כל הקבוצה שלו ביכולת לא טובה, אבל רוחיאן שיחק אותה. קודם כל, ב-11.5 הדקות הראשונות, רוחיאן באמת הכי טוב על המגרש, רואים שהוא לוקח על הגב שלו את קטמון, מעבר לשער המרגיב ביופיו שלו, למרות היכולת הלא טובה של יאנקו, אבל בהחלט הפועל תל אביב, בלחץ איבים, שימו לב, אנחנו בדקה 11 כפר סבור ובמידה, הפועל תל אביב בפיגור. הנה אוסקין עכשיו עם כדור הקרן לתור הרחבה, נגיחה אחת שמה של לרמן, והכדור יוצא לחוץ, חוץ לזכותה של הפועל קטמון, לא עושה בינתיים חשבון להפועל תל אביב, עומדת מאחור ובעזרת מוכיין, מריצה שני חלוצים מהירים מאוד קדימה, גם את אקפביו, גם את מוחמד אוסיה. הנה עכשיו כדור, שוב קטמון קדימה, התקפה של הפועל תל אביב תצא עכשיו עם ישראל ראש, עושה את הכדור לגלוון, אוסטווין. מנחוס הבן אדם, יאללה. עד שהוא רואה גול, נפל לו השידור. עכשיו רז, בוא ניגע בנקודה המרכזית. אתה יודע, אני לא יודע אם יש עוד הרבה מקומות בעקבות הפרסום שלך שמאמן המוליכה הוא מועמד לאחת המועמדות לעלייה, ואנחנו מדברים על מסי דרגו בעקבות הפרסום שלך אתמול בערב, שיחה ארוכה עם יצחק שום. הנה שלוש כותרות מיצחק שום מאתמול בערב: אני הבעלים של הפועל כפר סבא, אני המנהל המקצועי, מסי דרגו צריך להקשיב לי, גם אני בעבר פוטרתי כאשר הוא הצלחתי. הוא אומר לי שום, לא יכול להיות שהבאתי בלונדון את השוער, חיכית חייקים ודגו לא נתן לו לשחק בהרכב הראשון עד שהוא הביא ונתן לו. לגבי הנכד שלך, אומר שום, שלך שחקים טוב, אני רוצה שכל השחקים הטובים ישחקו בהרכב למי שמגיע שישחק. עכשיו שום אוהב את הנכד בדיוק כמו שאוהב את הבת שלו, אני אין בכלל על מה לדבר לו. הוא רוצה, וזה גורם לבעיה, מה שאומר חד משמעית בפה מלא, יש בעיה בניהול המקצועי בדגו.
הרחבה. שלוש דקות מן הפתיחה, עדיין 1-0 מאותו שער של פוחיאן, לזכותה של קטמון, הפועל תל אביב לא הגיע לאף מצב של שער, בעיטה אחת מרחוק של בנש, אבל ברק לוי בקלות קולט את הכדור, הפועל תל אביב לא מצליחה את משחק ההתקפה שלה. הנה חטיפו את כדור עכשיו של סזר, סזר שינק, כן, כן. עזוב רגע, אז הפועל תל אביב הרבה יותר מעניינת עכשיו מדובר מה באמת. רגע, יש פה כדור חופשי. Thank you.
כן, אני רוצה לומר לך שהפועל תל אביב, מעבר ליכולת הלא טובה, בטח ביכולת ההתקפית הלא טובה שלה, שהיא לא מייצרת שום דבר בהתקפה, דווקא עם שחקנים מאוד מאוד מוכשרים, גנדה וברשצקי והירש, זה לא שחקנים פיירים, בטח לא לליגה לאומית, כבר הגיע הזמן שגם יצטרכו להסתכל על הטבלה, כי הם פערים. בוודאי, ועל גלוון, גלוון אנחנו רואים כבר מספר שבועות שלא תורם להפועל תל אביב, אבל כשאנחנו מסתכלים על הטבלה, זה עוד מעט יתחיל לברוח, כבר סבא ונצר ברגע זה, ממש פערים מהפועל לתל אביב. אבל רז, אני רוצה להשלים את הסיפור על כפר סבא, כי עברתם לוינסנט ושמעתם את שום ודגו שמודים שיש בה חילוק גדול מקצועי. הדבר השני, רז, בשבועות האחרונים התגלו חובות של מאות אלפי שקלים בהפועל כפר סבא. שום אומר שזה צריך ליפול על סתיו שחם, בינתיים שחם לא נותן לו מענה. הוא אומר לנו שום, אני לא צריך להיות מודעה, כי בהסכם איתו, בהסכם המחירה, הוא אמר שהוא לוקח את כל החובות עליו, בינתיים זה לא קורה. בדבר השלישי והאחרון שאלתי עוד שום, אם אתה עולה לליגת העל, אתה יכול להחזיק קבוצה בליגת העל? אומר שום, בוודאי, אבל אף שאף אחד לא יצפה ממני שאני אשפיע כמו אלונה או ינקה לשחר. אז אם כפר סבא עולה, כל האנשים שאומרים ששום לא יכול להחזיק קבוצה בליגת העל, שום מאשר שום כן יחזיק את הקבוצה, אבל לא בתקציב גדול. שחר הירש בתור הרחבה, שחר הירש, האם ההזדמנות? לא, מגיע אוסווין. בוא נהיה עם ההתקפה הזאת של הפועל תל אביב, עדיין אוסווין מבצע עבירה על קובי בן חמו. הנה ההזדמנות ששחר הירש בצד שמאל, אתה רואה את הפדל, את המסירה האחרונה, הנגיעה האחרונה, משהו חסר שם. עד עכשיו הוא בקושי נגע בכדור, וטל, אני מסכים איתך ב-100%, ההצלחה המסחרת של דגו בכלל לא נותנת לו אפילו נקודת פתיחה אחת אם הוא יעבור להפועל תל אביב, זה משהו אחר לגמרי. Thank you.
המתפרצת של האווירה מוכיה מסתיימת בצהוב לסוארז, הבלם של הפועל תל אביב, הכדור חופשי, טוב לשחקן ברגל שמאל, אבל אם יש שחקן שיש לו גאונות ברגליים כמו אווירה מוכיה, זה מסוכן. בתוך הדקה 37, שלושה מהפועל תל אביב בחומה, שניים, ארבעה, שישה של קטנות בתור הרחבה. האם אווירה מרים? האם הוא בועט לשער? הנה מוכיין, הנה מעלה את הכדור לתור הרחבה, הכדור לא מספיק טוב. חוזר לאווירה מוכיין, יותר טוב להגבה עכשיו. מה יעשה אווירה מוכיין? אם כדור הולכיח לרגל שמאל, עובר פעם אחת, עובר פעם שנייה לרגל שמאל, עדיין אווירה. מכניס את הכדור עכשיו לאבו של רנקביץ', מעבד את הכדור רנקביץ', וזה מתפרצת של הפועל תל אביב, והיה לבד גלפן באמצע המגרש. ומהדקה 33 אנחנו שומעים ברקע את שריקות החוץ של אוהדי הפועל תל אביב, ותענוג לראות את הקהל של הפועל קטמון. כל העת מעודד, מריץ את הקבוצה למרות שהם היום באדום, אבל שחקנים. לא, ממש לא, ממש לא. היא מחכה להם אחורה, משאירה שני שחקנים למעלה קדימה, הם לא לוחצים אותם קדימה, לא. הגולדן. היום אוסוויד לא מדויק. היום אוסוויד לא מדויק, נותנים לו את הכדורים החופשיים, נותנים לו את הקרנות, נותנים לו לנהל את המשחק, אבל אם אני לוקח את שני השחקנים בקישור של הפועל תל אביב והפועל קטמון, מוכיין היום טוב עם אוסוויד, אין מה לעשות, למרות שאוסוויד מקבל עליו ממש את הניהול של המשחק של הפועל תל אביב. פשוט גלפן רעה, לא חיכה לשריקה, לא כלום, ראה את שחר ריץ', מיהר עם הכדור החופשי.
קדימה את לרמן, עובר לרגל ימין, מה הוא יעשה? הכדור יוצא החוצה. אחלה קצב בדקות האחרונות חברים. בדיוק דקה מפתיחת המחצית השנייה, 5,000 צופים רואים כאן את המשחק בין קטמון, האורחת להפועל תל אביב, עדיין 1-1, הפועל תל אביב סיימה מצוין את המחצית. רז, אני מקבל עשרות אס-אמסים ווואטסאפים, מה ראיתם בפסילת השער? בוא נראה את בנש, כדור רוחב, איזו הסתמנות פנטסטית, גם דבר כדור במספרת של גלבן אחורה, החוצה. לא, האמת לא מאיגוד השופטים, כאשר ירדתי למטה לעמדה לדבר איתכם על ליגת העל, כל הנהלת הפועל תל אביב התנפלה עליי לשאול מה ראיתי, אבל אני מאוד זהיר, כי ברגע שאין לי מצלם... Thank you.
האמת ששולחים לי, אבל שהנהלת הפועל תל אביב שאלה אותי, אני ממש התנצלתי, אמרתי, אני אשאל את האולפן, כי אין לי מכאן, ממש אני במרכז המגרש גבוה, אין לי את היכולת לשפוט, ואני לא רוצה סתם לבקר שופט שאני לא בעמדה טובה ממנו. לא, לא ג'אברין, לא ג'אברין שופט, שילוח, זה טעות בהדפסה של הפועל תל אביב. אביעד שילוח בסדר גמור, בסדר גמור, בסדר גמור. אלא אם כן, הכוון הכשיל אותו בשער בדקה 45, אבל... אוקיי, אז... לא, לא, לא היו חילופים בשתי הקבוצות. עדיין קטמון והפועל תל אביב הם אותם 22. מי שמוצא חן בעיניי היום זה הביטחון שמפגין ברק לוי. ואמרת הרז, נתנו לו, למה נתנו לו לנוח נגד? ביוקר בדקות האחרונות, אבל אין ספק שברק לוי מנוסה טוב היום בין הקורות של הפועל קטמון. הופתע פעם אחת מלבד על ידי בנש מחוץ לרחבה ועצר את זה בצורה יפה. הנה ההזדמנות עכשיו, הנה ההזדמנות של קטמון, מכשילים שם פעם אחת, אבל הכדור איתה לשער, והכדור שלו ברק. אז אני מציע שתעשה סיבוב, כי אצלנו יש פציעה ופסק זמן במשחק, אז... שוב זה אקפביו.
אותי?
כן, הוא היה טוב עד עכשיו, ולכן שאמרת לי קודם שהוא היה פצוע נגד נשר, כנראה הוא לא החליף ב-100%, וכבר ליאור זאדה מחמם את השוער המחליף, אני רואה מספר 92, שמו אבירם סיאט. Thank you.
אקבביו חוטף את הכדור מראש, מה יעשה אקבביו מול עידן כהן? דסלר לומר, זה מצד לצד המשחק עובר, ללא קישור, ללא אינטליגנציה למשחק, הדברים הרוקים של השוערים קדימה, לא ככה הם שיחקו שתי הקבוצות במחצית הראשונה, בהחלט ירידה ביכולת, וזה קורה מאז הפציעה של ברק לוי. הנה אנחנו רואים עכשיו את ברק שנפצע, הכדור עכשיו אצל אקבביו, מוריד את הכדור פעם אחת לדנון, הניסיון של הפועל קטמון, קובי בן חמו מנסה להשאיר את הכדור לבוריאן, יש לנו שם עבירה, כדור חופשי של הפועל קטמון, 30 מטרים קו ישיר, אבירם בוכיאן עם רגל טובה, יכול להפתיע כאן את ינקו, הוא עשה את זאת במחצית הראשונה, בואו נראה אם הוא יעשה זאת במחצית השנייה, קודם לכן הייתה בעיטה מהאוויר ב-30 מטרים של אבירם בוכיאן, אבל ינקו הפעם היה ערני והדף את הכדור מעל המשקוף לקרן, בואו נראה את בוכיאן. לא, בלגן במגרש, בלגן, אין קישור, אין כאילו בועטים למעלה, אני לא יודע הטובים בליגה הלאומית, כדור חופשי נקי מהרגל, בוא נראה אותו, אבל הוא מעלה את הכדור לתור הרחבה, נגיחה אחת של עידן כהן, ברשצקי עם הכדור, יוצא קדימה, לא מאבד, הירש בצד ימין, בצד שמאל עכשיו ניסיון, ובוכיאן עם הרגל שלו מציל את ההתקפה של הפועל תל אביב, הרחקה לא מדויקת של ראש, מגיע לבוכיאן, עליו ברשצקי מהיר יותר מבוכיאן, אבל זה כדור חוץ חמודה של קטמון, אוהדי הפועל תל אביב לא אוהבים את זה, אבל אין מה לעשות. בוכיאן עכשיו מתופקד בכנף ימין, ורנקביץ' הלך לאמצע, מתחלפים במקומות שני השחקנים האלה. כדור חוץ של המגן הימני, חפצדי, צעיר, עלה מהנוער השנה בקטמון. עדיין בוכיאן שם בצד ימין, מוסר את הכדור קדימה. והכדור לא מגיע לחוליו סזר, חוץ לזכותה של הפועל תל אביב. אנחנו בתוך הדקה ה-68, אבל תהיה לנו שם כאן תוספת זמן ארוכה, כי ברק לוי שכב הרבה, ואי אפשר להגיד לשוער לקבל טיפול בחוץ. זה עד שהוא לא מסיים את הטיפול, לא מחדשים את המשחק. נכנס במקומו כאמור אבירם סיאד. בוא נהיה עכשיו עם ההתקפה של הפועל תל אביב, מנסה שחר ריץ', מגיע תקיעה, זה שהחליף את אוסטיק, כדור חוץ לזכותה של קטמון. המשחק דאח לו קצת, אבל אני מאמין שלקראת הסוף, שתי הקבוצות ירצו לנצח, אני לא מאמין שלא עומר פרץ ולא ליאור זאדה ירצו להשאיר פה נקודה, כי השלוש נקודות פה על הרצפה, אין פה יתרון בולט לאחת הקבוצות. עדיין שם ברשצקי, מוסר את הכדור לעברו של גלבן, בצד שמאל פותח לו עכשיו שחר ריץ', הוא מאבד את הכדור, מאבד ללרמן, לרמן לא מדויק עכשיו, זהו תקיעה, בצד שמאל, מוסק את הכדור קדימה, מנסה לברשצקי, אבל מגיע סיאת, השוער המחליף, וקולט את הכדור. 68 דקות מן הפתיחה, 1-1, הירש איזן, ברוכיאן לקטמון פתח. בואו נראה את זה. מצוין של תקיאר לבנש, הכדור קצת בורח שמאלה, בוא נראה מה יעשה טל בנש, מוריד את הכדור לברשצקי,
3 עדיין 1-1, גם אוסטמיד וגם עכשיו גלבן, היה קשה להם לקבל את החילופים של עומר פרץ, מאוד כעסו. עכשיו זהו עדן הרשקוביץ' נכנס לכנף שמאל של הפועל תל אביב, לא אהבו את החילופים. לא, ראיתי גם מאמנים יותר, ראיתי גם מאמנים יותר תותחים. חשבו שהם יכולים לנצח את המשחק הזה, זה מאוד מאוד טבעי. בינתיים נכנסו עכשיו מתחמם בדיכאון אימים פה ליד דגל הקרן. זה חלוץ בליגה הלאומית עם דו ספרתי בכל קבוצה, בנתניה, באקו, איפה לא, בהפועל תל אביב הוא לא מספיק טוב. אני חושב שהם עושים. מה נצרת? דו אקסברד, החלוצים היותר טובים בליגה הלאומית. בטח, הנה ההזדמנות של הירש מול סייאת, אבל הכדור חזק מדי, ואנחנו כמעט רבע שעה לתוספת הזמן של השופט שילוח כאן עדיין. עדיין דוחפים את, גם את השחקנים של קטמון, גם את השחקנים של הפועל תל אביב. בוא נראה עם תקיעה, מוסר את הכדור עכשיו לשחר עיר, שלב פסו, מתגבר עליו, זהו קובי בן חמו. קובי בן חמו עכשיו עם הכדור, מאבד את הכדור. ברשצקי, הגיע הזמן שלך ברשצקי, אתה לא טוב היום. הנה ברשצקי, ברגל שמאל, ברשצקי מוריד את הכדור שמאלה, הכדור עכשיו שמאלה בצד ימין, לא, לא, איזה החמצה של תקיעה! הכדור לגוף במקום לרגל, שער ריק, תקיעה מחמיץ את הכדור. זה לא גול. צודק 100% טל, צודק.
טוב לה, היא רואה... רז, רז. מה זה טוב לה? אם כפר סבא והכי נצרת בורחות היום לליגה, לא טוב לא לזאת ולא לזאת, עכשיו... מה ההפרש עכשיו, רז, בין הפועל תל אביב ברגע זה לנצרת וכפר סבא? הנה הרשקוביץ'. 9 נקודות? תקשיב, ביום חמישי הבא המשחק המרכזי יכול להיות 11 נקודות, זה גמור. רק תזכיר לשיה פנגנבוים שבתוכנית הפתיחה הוא אמר לנו שהפועל תל אביב תעלה ב-20 פור כמו נתניה, ואתה רואה שזה ממש לא דומה. זה לא דומה. במקום מי הוא ייכנס, כי אקסברד, עומר פרץ פה הולך על כל הקופה, הקשר האחורי יצא נחמיאס, אקסברד חלוץ, זה 4-2-4, שבשתיים זה ברשצקי ותקיאר, זאת התאבדות שאפילו יכולה לעלות להם ביוקר, או שהם בולטים את שער הניצחון עם אקסברד. מה זה הרשקוביץ' קודם? לא, לא מבין את השאלה.
לא, ותקיאר החליף את... רגע, בואו נראה רגע מההזדמנות. ותקיאר החליף את... אני רואה דבר אחד מאוד בולט, יותר רצון. האמת, אני רואה יותר רצון. משהו שם עשה לשחקנים, הם מאוד רוצים, אבל לדעתי הם הגיעו למצב שהם גם לא כל כך יכולים. צריך לבוא פה שינוי מאוד מאוד גדול, לא רק בעמדת המאמן, בעמדת השחקנים. אני מסכים עם רז, צריך לעשות שינויים בינואר. יש פה לא מעט שחקנים שלא מתפקדים, אבל יש להם עוד 6.5 דקות לסיום המשחק. עם אקסברד, הירש, גנדה, הרשקוביץ', מאחוריהם ברשצקי, זה חומר טוב לילדים. נבדל של אקסברד! רוחב! האם זה יהיה שער הניצחון של אלו ביתה? איזה עצירה של ציון! עדן הרשקוביץ' במצב לקנות את עולמו פה ולנצח את המשחק וסייעת בעצירה פנטסטית. בתוך הדקה ה-86 עם החמצה פשוט אדירה של עדן הרשקוביץ', יכול היה לגמור את המשחק, הבעיטה שלו ברגל שמאל, אבל זיית בעצירה פשוט פנטסטית לקח את הגול מעדן הרשקוביץ', המחליף של הפועל תל אביב. הנה עכשיו אנחנו רואים את זה בשידור חוזר, והתוצאה היא כמובן עדיין 1-1. רן יצחק ייכנס במקומו של רוחיין. רן יצחק במקום רוחיין, לא מובן לי, אני יושב פה, אני רואה את השחקן יורד מהדשא. לא, אבל קשר יוצא, מכניס חלוץ. איזה טעות מוכיין לטעמי מהטובים על המגרש. גדול גם של המאמן ששולח
שולח את כל הגנים ההתקפיים שלו קדימה. בינתיים כדור חופשי לטובת ההגנה. סיאק שיוצא מהשאר והולך לאט לקחת את הכדור החופשי, הוכיח לי מה שרז זהבי אומר, שאולי קטמון תהיה מבסוטה מטקו. אין להם מה להיות מבסוטים, ממש לא, כי אפשר לנצח היום את הפועל תל אביב. הנה סיאק עכשיו, אנחנו בדקה 88 בדיוק, מעלה את הכדור מעבר לקו מחצית המגרש לעברות של אקפביו. עידן כהן עם הראש יפה מאוד, מגיע פעם אחת, הכדור מגיע לסוארס, סוארס בועט את הכדור שמאלה לעברו של אקסברד, הרחקה ללא כתובת. במשחק הליגה האחרון מוטי אבניר הכניס לו בדקה 92 לחזק את ההגנה נגד חדרה שאנחנו לא הבנו מאיפה זה בא, ובמשחק האחרון בגביע הטוטו נגד הפועל רמת גן הוא ישב ביציע, והיום הוא בהרכב הראשון. כן, אני גם חושב שהוא בלם טוב, אבל צריך לזכור, דגני פצוע. אם דגני היה בכושר, יכול להיות שעדיין היו ממשיכים עם העניין הזה שסוארז לא היה משחק. הנה תקיר לתורה רחבה, לקיחה של פסו לעברו של רן יצחק. מה יעשה רן יצחק? תראו את חוליו סזר, כמו בשכונה, בועט את הכדור סתם למעלה. הפועל קטמון לא רוצה לנצח, וזו טעות גדולה. ינקו 40 מטר כבר משערו, לוקח את הכדור לרגל שמאל, מסמן לשחקנים שלו, תצאו מאופסייד. אין לו מה לבעוט, שלושה שחקנים היו בנבדל, לא חזרו, גם הירש, גם גנדה, גם אקסברד, שלושה שחקנים בנבדל, לא רציני חברים. עכשיו הכדור ימינה, לברו של ראש, ישראל ראש הבלם, עבודה לא רעה, יומין הכדור שלו קדימה לברו של הירש, אין נבדל, המסמן השופט, הירש רגל ימין, לוקח עכשיו הצידה, מה יעשה הירש? כדור רוחב, הרחקה פנטסטית שם, והכדור עכשיו קדימה לברו של גנדה, עוצר עם החזר, מוסר את הכדור לתקיאר, תקיאר שמאלה, אין נבדל, יש נבדל. שם משפחה, אני זוכר את הפרטי. אתה יודע למה? בוא נהיה עם ראש. הבלם של הפועל רמת גן מוציא את הקבוצה קדימה. אנחנו כמעט דקה. הנה עכשיו הכדור מגיע להרשקוביץ', נכנס טוב למשחק. האם זה כדור רוחב? יש לו כדור קרן. כדור קרן דקה בתוך תוספת הזמן. נשארו עוד 7 דקות, זה הרבה זמן. אפשר לשלוח שחקנים קדימה ולגלוב פה את המשחק. קרן לזכותה של הפועל תל אביב. מי רץ לבעוט? הנפוך בשדה, אבי ברשצקי, רגל שמאל. הנה ברשצקי, כדור לתור הרחבה. מי יעלה שם ראשון? סוארז עולה, אבל פעם לוקח לו את הכדור מהראש. זהו גנדה. שני שחקנים רצים לכדור, תמיד אחד מפריע לשני. הפעם זה היה גנדה לפני סוארז, ואנחנו עדיין באחת אחת שהשעון עצר. כן, מסכים איתך. מסכים איתך ב-100%. כדור בקו 5 המקרים לזיאת. השוער של הפועל קטמון החליף את ברק לוי שהיה מצוין, וגם זיאת החליף אותו היה בסדר גמור. הנה הכדור שלו עובר את קו מחצית המגרש. מי יעלה ראשון לראש? סזר שהיה בהפועל חיפה בליגת העל. עכשיו הוא בקטמון, בקישור האחורי. ימינה לחצידה. מוסר את הכדור לבו של ניסן דנון, אבל רן יצחק מתערב ומוסר את הכדור לא טוב. עברו 2 דקות ו-15 שניות בתוך תוספת הזמן. יש לנו עוד כמעט 6 דקות. לא, אבל שמה רציתי להגיד לך ששיחקתם 113 דקות, כי אלי אוטמן בטח שכב חצי שעה על הרצפה. פעם זה היה מותר. בוא נראה עכשיו את הפועל תל אביב. כדור טוב לתואר חבר, חזק מדי לראש השחר הירש, ועדן
עדן הרשקוביץ' מבין שהוא טעה, וזיאת יחזיק עכשיו בכדור, הוא יכול למסור את הכדור. הוא משחק את באש ועוד היא תבדוק פה בטעות גול. בוא נראה את זיאת. בוא את חזק לאל מעבר לקו החצית המגרש. רן יצחק יעלה פעם אחת. לוקח את הכדור תקיאר באמצע השדה. לומסר את הכדור לברשצקי. עכשיו זהו ראש. עכשיו ימינה למגן הימני הטוב שלהם, עידן כהן. מהיר מאוד, מאבד את הכדור לאקפביו. טסלר המגן השמאלי. מאבד אחד, מאבד שניים, לוקח את הכדור. זהו קובי בן חמו וקובי בן חמו מוכשל על ידי ברשצקי. שצקי שחשבנו שיש יעזור להפועל תל אביב לדרוס את הליגה הלאומית. אקפביו עכשיו, אקפביו מנסה על גנדה, עובר את גנדה, אין חוץ. הכדור עכשיו מגיע לעברו של רנקביץ', רנקביץ' לבן חמו. שני שחקנים טובים לליגה הלאומית בקישור. מוזר את הכדור עכשיו ימינה לניסן דנון, עבר משמאל לימין. מוזר את הכדור עכשיו ימינה למגן הימני חבצבי. מוזר את הכדור שמאלה, זהו לרמן. לרמן המחליף שמות הסדרתי. מוזר את הכדור עכשיו לאקפביו. אקפביו הולך לאמצע. אקפביו הולך לאמצע, מנסה כדור, כל כך עייף. זהו קובי בן חמו. עדיין קובי בן חמו במרכז הקישור. צד ימין דנון לבד. בוא נראה מה יעשה דנון שהכדור מגיע אליו שהוא לבד מול המגן השמאלי בנש. לוקח לרגל שמאל החזקה שלו. מכניס כדור רוחב לא טוב. חוזר לדנון. עדיין דנון עם הכדור. חוזר את הכדור עכשיו לרן יצחק. רן יצחק לאקפביו. האם קטמון הולכת להפתיע אותנו? רנקביץ' כדור פנטסטי ימינה. ההזדמנות עכשיו של סזר. סזר, הקשר האחורי עכשיו בתנופתת ממש פה קיצוני ימני. רוצה להקביע את הכדור לתור הרחבה, אבל הכדור מגיע לינקו. השעון אומר 4.5 דקות, זה אומר שיש לנו עוד 3.5 דקות. חוזר את הכדור להרשקוביץ'. חוזר את הכדור להרשקוביץ', זה כדור חוץ לזכותה של הפועל תל אביב. שם לבד, כדור רוחב, האם הרחקה אחת של קטמון, עוד הרחקה של אקפביו, לא מרחיק, עכשיו כן, יוצא קדימה לרמן, בוא נראה אם לרמן יכול להוציא פה התקפה מסוגנת, מוסר את הכדור לרן יצחק, הוא לא עידן כהן, עידן כהן הרבה יותר מהיר מרן יצחק, הנה רן יצחק, צד ימין ממתין לכדור, ניסן דנון, ניסן דנון, לוקח את הכדור עכשיו, 30 מטרים מן השאר, לוקח לרגל שמאל, מוסר את הכדור שמאל עכשיו לטסלר, טסלר יודע להקביע ברגל שמאל ויש נבדל. חופשי, הכדור עולה לתור הרחבה, נגיחה אחת מגיעה לתקיאר, עדיין לתור הרחבה שחר הירש, אבל בכל מקרה היו שם שלושה שחקנים בנבדל, השעון אומר בדיוק 60 שניות. בואו נראה את טסלר, המגן השמאלי של הפועל קטמון, הביאו הרבה שחקנים טובים קטמון, אבל לא מצליחים לתת פייט פה להפועל תל אביב מבחינת התוצאה, יכלו היו לנצח. לא, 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 יש עוד שלושת רבעי, עוד שלושת רבעי דקה. Thank you.
לא יודע, אני יודע שליאור זאדה בא לעלות את הקבוצה ליגה. השנה אפשר לעלות ליגה. השנה אפשר לעלות ליגה. ולבוא למשחק מול הפועל תל אביב ולהתבטל מחצית שלמה ש... של גנדה, עידן כהן מתערב, טסלר לוקח את הכדור בראש, שריקת סיום חברים, אחת אחת במשחק המסקרן, הפועל תל אביב, ארבעה משחקי ליגה ללא ניצחון, שתי נקודות מ-12, זה מאזן של קבוצה שלא יכולה לעלות ליגה, בטח שאנחנו רואים את ההתקדמות הנהדרת של כפר סבא בנצרת. אנחנו נתארגן לרעיונות, רז, שיה, טל, תודה רבה בינתיים. Let's go.